נגיד למצלמה שהיום 19 בחודש ינואר 2019, ראיון עם רות קידר, ג'ייקובס לשעבר, אני פלג לוי, פרויקט תולדות ישראל. אוקיי. בוקר טוב רות. בוקר טוב. השאלה הראשונה, עוד שנייה אחת, אני מתאפס על זה, כן? השאלה הראשונה, כשאת מכירה את עצמך דורות אחורה, כמה הכי רחוק מאחד הצדדים את יודעת לספר על השורשים? מצד האימא שלי, זה יוצאי מה שהיה אז רוסיה והיום זה אוקראינה, כן. בקייב. אני יודעת כן. מעט על הסבא שלי שהגיע ארצה ב-1885 מקייב, שמו היה אברהם יהושע דונדיקוב, והוא היה על הנייר ממקימי רחובות וקנה אדמה ברחובות, אבל נפטר בגיל 27, שעוד היה ביפו או בנווה צדק. הוא היה לו בית, הוא הגיע לנווה צדק, כן. קנה אדמה ברחובות, זה נמצא בכתובים הסיפור. אבל אני, לא רק שאני, זה אבא של אמא שלי, כן. שמת בעצם לפני שאמא שלי נולדה, ולכן קראו לה נחמה אמא שלי נפטרה, אני נולדה ב-1892. אוקיי, שנייה אחת, רגע אחד, רגע. מדבר על אנשים שאני יודעת עליהם. בדיוק. אז כמובן אני הכרתי את הסבתא שלי, דונדיקוב, גוסיה, לבית קיפניס, כי היא מתה רק ב-46. אני גדלתי עם סבתא. ואני ידעתי מהסיפורים, מכיוון שסבתי התאלמנה בגיל מאוד צעיר, אמא שלי, מי שגר בבית כל השנים ברחובות, היה מי שהיה יודע, זה מהצד הסבתא שלי, רב ינקל קיפניס, שהוא ואשתו היו בבית, כי הייתה אלמנה עם 2 ילדים, והם היו בבית. אז הייתי שומעת את הסיפורים מאמא שלי, על רב ינקל, ויש תמונות עם זקן גדול, איש ספר, היו הרבה ספרים, זה מה שאני יודעת, משמיעה. במצד של אבא שלי היה יליד אנגליה, במנצ'סטר. אני הכרתי את הסבא וסבתא שלי היטב, כי אנחנו היינו נוסעים לאנגליה, גם כשהייתי ילדה קטנה, והייתי אצל הסבא וסבתא שלי. הסבתא שלי, סרה ג'ייקובס, הייתה ילידת אנגליה, מהל, זה במזרח אנגליה, משם הגיעו היהודים המזרחים, אבל הסבתא שלי כבר נולדה, והסבא שלי הגיע לאנגליה בגיל 12. זה אני יודעת. היימן ג'ייקובס. אני הייתי רואה אותם. היו אנשים שומרי דת, לא פנאטיקו, אבל הלכו לבית כנסת, שמרו כשר. כשאנחנו מדברים על משפחה, אז במקרה, רק בשביל למען החקר ההיסטורי, את שם משפחתה של סבתך, סבתי, ג'ייקובס, כן? לא סבתי, אמא שלי זה ג'ייקובס. אמא שלך, כן. סבתי מנישואיה הייתה דונדיקוב. זה צד של, רגע, זה... של אמא שלי. אז בוא נדבר רגע רק על צד אחד. נתחיל בצד אחד, ואז... הצד של אמא שלי. נתחיל בצד של אמא שלה, שאלה בעצם שורשים הרבה... ארוכים, עמוקים. מאוד מאוד ארץ ישראלים. מאוד. שהשורשים שלהם, אבל איפה הם מתחילים? ברוסיה? בקייב, כן. בקייב. כן. עכשיו, אני יודעת על המשפחה, אבל רק משמיעה. מהסיפורים של אמא שלי, זו הייתה משפחה עמידה, בורגנית, כי יש לי תמונות, שהיו הדודות באות אחרי שהסבתא שלי התאלמנה, מהסבא שלי, דונדיקוב, המשפחה הייתה מגיעה הנה, עד המהפכה הרוסית, עד 1917, אבל בעצם לא במלחמה הם כבר לא באו, עד 1913. אבל הם היו באים, ויש לי המון תמונות של גבירים בשמלות טפטה וכובעים וזה, והנה, נתתי לך את הכלי הרוסי, זה בא מהבית של,
זה, יש לי הרבה כלי כסף, אני לא רואה פה, זה ככה 1860, כתוב פה, זה כל מיני כסף שהגיעו דרך משפחת דונדיקוב, יש לי המון, אז רגע, הפעמותים האלה. הדונדיקוב האלה מקייב. אז עכשיו, אני יודעת עליו, תראה. כן. הסיפור המשפחתי הוא שהוא כבר ידע צרפתית, והיו הולכים לאופרה, זה הסיפורים. ושיום אחד הוא נסע ברכבת ופגש את אחד העם. זה אולי פולקלור משפחתי, ואחד העם מאוד מאוד השפיע עליו, ואז התארגנה קבוצה שנקראת מנוחה ונחלה, שלא שייכת, זה קבוצה ציונית, היו שם אולי 12 איש, אבל זה בכתובים היסטוריים. והם החליטו להקים מושבה שלא תלויה בברון. אתה אולי יודע את זה, וקנו, עכשיו הזיכרון שלי לשמות הוא פחות טוב, הם הלכו לשייך של, איפה שהיה השייך של רחובות, עכשיו היה כפר, שכחתי את השם עכשיו, ורצו לקנות את האדמה של הרחובות. לא חיר בדורן. חיר בדורן, בדיוק, חיר בדורן. והסיפור הוא שהשייך של חיר בדורן אמר, אתה לא קונים חלק, אתם קונים את כל 10,000 דונם. לא היה להם כסף ל10,000 דונם, אז פנו אל הסבא שלי, שהיה איש עמיד, שהיה בנווה צדק, אמא שלי נולדה בנווה צדק, ושאלו אותי אם הוא רוצה להצטרף. הוא לא היה מהאידיאלים האלה שרצו לבנות מושבה וכזה, הוא אמר כן, והוא קנה 1,000 דונם. ואף פעם לא, ואמר אני אבנה לי בית, והגור שם כבר היו שתי הבנות. אבל הוא לא הייתה בת, אמא שלי עוד לא נולדה. והוא מת מדלקת ריאות. אז מתו מדלקת, הוא היה עוד בנווה צדק. כן. הבית הוחל כבר, התחילו לבנות את הבית, אבל הוא לא זכה לעבור שם. וסבתי שהתאלמנה, הייתה אולי בת 22-3, לא עזבה את הארץ. אז היא רק עם בת אחת? היא אלמנה עם ילדה? לא, השנייה. אמא שלי תמיד אמרה לי, אני נכנסת פה לפרטים, שהיא נולדה 6 חודשים אחרי שאבא שלה מת, אבל קראו לה נחמה, וכשאנחנו הולכים לבית הקברות הישן ברחובות, אנחנו רואים שאמא שלי נולדה אחרי שהסבא שלי מת, זאת אומרת, היא הייתה נחמה. והסבתא שלי לא רצתה לחזור לרוסיה. נשארה נאמנה לרעיון הציוני כביכול של... כן. וגידלה את 2 הבנות ברחובות, בבית שעומד, זה עכשיו מוזיאון דונדיקוב. מוזיאון, אתה יכול, ריק מתוכן, לא, אין כסף, אבל עשו מזה מוזיאון כביכול. זה בית מאוד, מהבתים הישנים. כן. וככה נשארו, וכל פעם היו באים הדודים והדודות, הגבירים האלה, והם מטפלים, ואני יודעת שהדודו שלי, אסתר סמילנסקי, נסע כמה פעמים לרוסיה. אמא שלי, עד המהפכה, אמא שלי לא נסעה. רגע, אז בואי נספר עכשיו על הסמילנסקי, על זה סיפור עם סוגריים מאוד גדולות. אסתר סמילנסקי, משפחת דונדיקוב ומשפחת משה סמילנסקי ואשתו צילה, אשתו הראשונה שלו, היו מאוד מיודדים. אני עוד הכרתי את צילה. אבל כל המושבה ידעה, חוץ מהילדים, כי על זה לא דיברו, שמשה מנהל רומן עם אסתר דונדיקוב, מישהי אולי בת 17, הוא כבר היה אב ל3 ילדים. כן. וזה סיפור ידוע, יש לי פה דוקומנטים שפשוט לא להאמין, שהוא כותב לה מכתבים, אסתר כאהובתי, לא, זה סיפור בפני עצמו. והיא חיכתה לו, אשתו צילה נפטרה ב-35, ואז הם התחתנו. דודתי הייתה בת 50, בלי ילדים. היא חיכתה עד גיל 50? היא חיכתה, אבל הם היו כל הזמן, הם היו מבלים יחד. ידועה בציבור. כנראה, כן, קיבלו את זה, כל הרחובות ידע, מה. כן. כולם היו נוסעים יחד לחוץ לארץ, כל המקומות, כן. ואני הכרתי, אני קראתי לדוד משה לפני שהיה דוד שלי. הוא היה חלק אני גדלתי בירושלים. רגע, אנחנו נזכיר רק באיזה שנה את נולדת, אחר כך נגיע. אז אני נולדתי ב-1927. את הגילאים, אוקיי. ונולדתי בירושלים, וגדלתי, וכל ילדותי עברה בירושלים. אני רוצה להגיע עכשיו, שנייה, עכשיו זה הצד, ההורים של
אבא, בוא אני רוצה... להורים של אמא. אמא. עכשיו אני רוצה ללכת נחמה. באנגליה, עכשיו. להורים של... מעניין, המשפחת ג'ייקובס הזו, אוקיי? מאיפה הם מגיעים? זאת אומרת, אנחנו יהודים באנגליה היה... פולנים. מפולין. אני אף פעם לא התעסקתי בזה, אבל יש לי בן של בן דוד שמתעסק בזה, אנגלי, שמו ג'ייקובס, דיוויד ג'ייקובס, אני בקשר איתו. הוא משפחתולוג גדול. הוא נסע לפולניה למצוא את העיירה שממנה בא הסבא שלי, אבל אני לא כל כך התעניינתי, אני לא מתעסקת בזה. הסבא שלי הגיע בגיל 12 להל, H-U-L-L, הל במזרח, זה עיר נמל. אחר כך הם עברו למנצ'סטר, כי המשפחה של אשתו עסקה בטקסטיל, הרי מנצ'סטר זה עיר של טקסטיל, והיה להם, הקימו חברה מאוד גדולה בזמנו. כשאני הייתי נוסעת לאנגליה בתור ילדה קטנה, הם גרו בבית גדול מאוד, כאלה בורגנים, עם, כן, בית עם 3 קומות, בצ'יטם היל זה נקרא במנצ'סטר, השכונה הזו, שם היו הרבה יהודים. היה להם טקסטילים, סדינים ומגבות, והיה להם, הם היו, כמה בני דודים היו, זו חברה משפחתית כזו, כמה בני דודים היו בדרום אפריקה וכמה נסעו לארגנטינה, אתה יודע שיהודים אנגלים, אני עוד פגשתי, כשהייתי אולי בת 15, בני דודים של אבא שלי שהגיעו מארגנטינה, היו כולם עם ענייני סדינים, מגבות, טקסטילים. כן, ואנחנו מדברים על ממש עשירים? עכשיו, זה הכל, אני ראיתי נוסעת לחופשה, והייתי נוסעת, הם גרו בבית גדול, והייתה מבשלת, אני יודעת, ועוזרת, והילדים, לאבא שלי הם היו 7 אחים, משפחה גדולה. כן. הם כולם הלכו, למזלם, למנצ'סטר גראמר סקול, שזה היה בית ספר עירוני, שעד היום הוא יוצא מן הכלל. ממנצ'סטר גראמר סקול, הבני דודים שלי כולם הלכו לאוקספורד. לא מפני שהם היו עשירים יודעים, אלא כי היה להם חינוך טוב. עד היום זה ידוע שזה. ולדברי אמי, היו פעם עליות ופעם ירידות. בזמן שנת 29, במשבר הכלכלי, אז היו נפילות, אז מכרו את הבית הגדול ועברו לבית קטן, ואחר כך שוב פעם התרוממו, אז קנו עוד פעם, ביזנס כזה. כן. אבל תמיד, כשאני הייתי קטנה, הפעם האחרונה שראיתי את הסבא וסבתא שלי היה 38, אז הם נפטרו, נסענו לאנגליה. אז הם שמרו שבת, היינו אוכלים יום שישי, ברכות, מה שלא היה אצלנו. מעניין. כן. שמרו, לא, ככה, היו אוכלים בית כנסת בבוקר, עם הסידור. השאלה, באחד מהצדדים באופן כללי שאלה, יש איזשהו סיפור של פוגרום, אנטישמיות, משהו, התמודדות במשפחה? לא, לא, מה זה הדבר הזה? זה שלנו? מה זה היה? תראה, בצד של אבא שלי בוודאי לא, אבל האנגלי, אבל אני הרבה פעמים עושה חשבון שאם הסבא שלי הגיע הנה ב-1885, שאולי כתוצאה מהפוגרומים של 82 זה היה. כי אולי אימו עליהם, אני אומרת, זה הכל מכיוון שהוא מת בן 27, ופה יש איזו לקונה נורא גדולה. אף אחד אז לא היו, לא התעניינו. אף פעם לא, אני יודעת שהתכתבו עד המהפכה, אבל אחר כך אני גדלתי, הייתי שומעת איזה קצת סיפורים, אבל לא הסתכלו אחורה, אף פעם לא ביררו, אפילו בזמן השואה, הייתה משפחה גדולה, יש לי תמונות של כל מיני, בתש, התחתנו, דונדיקוב הם נשואים לבתשים. סליחה. כן, כן. אתה מבין, העניין של שורשים לא היה קיים. אמא שלי, אישה מאוד אינטליגנטית, קוראת המון, אף פעם לא אמרה מה קרה, מה קרה למשפחה, אפילו בשואה, כלום, נגמר, הייתה מהפכה, הקשר נותק, לא דיברו בטלפון, ברחובות, חיו קדימה. אוקיי, עכשיו בוא נחזור לג'ייקובס באנגליה, כי היו, ועכשיו, אביך, מתי הוא נולד? אבי נולד ב-92, גם כן, כמו אמא שלי. 1892. ביולי, כן.
עד שהוא מתגייס לצבא, מה... אז הוא גמר את המנצ'סטר גרמר סקול, ואחר כך הלך לאוניברסיטת מנצ'סטר ולמד כימיה, והוציא תואר ראשון ותואר שני, ושם הוא פגש את ויצמן, הוא הכיר טוב מאוד את ויצמן. ויצמן היה מרצה לכימיה, כשאבא שלי הוציא... הוא היה כימאי. כל כך הרבה יהודים היו בתחום הכימיה. גם אבא שלי היה כימאי במכון ויצמן. אבל אבא שלי לא עסק בזה אחר כך. בגלל, וב-1915, אז בן כמה הוא היה? בן 23, אחרי שהוא גמר את התואר שני, הוא התגייס לצבא, בילה 3 שנים בסום, בחפירות בסום. הוא לא היה קצין, ועל זה יש לי חומרים, וב-1917 עשו את ה-Jewish Battalion, את הבטליון, את הגדודים, אז הוא התנדב לגדודים, היה קצין. אז בגדוד קלעי המלך, בגדוד קלעי המלך הוא היה. כן. 38. אני אראה ככה קראו לזה. כתוב על זה, אני הייתי באביחה את זה. זה 39, 38, רויאל פיוזליוז. שכחתי באיזה מהם. אני יודעתי, אבל שכחתי. אז מעניין. אז הוא היה קפטן. אחרי 3 שנים בצבא כחייל רגיל, והוא כבר לא ילד. לא ילד, ומשכיל. כן, מצטרף לגדודים העבריים. אז הוא בטח צעד במצעד המפורסם הזה בלונדון. אני אגיד לך תקף מה ההיסטוריה שלו. והוא היה השליש של מרגולין, אתה יודע מי זה מרגולין. עכשיו מרגולין, שבא מאוסטרליה, הקולונל, החתיך הזה, היה ממקורו רחובותי. נכון. והוא, כן, הוא ירד לאוסטרליה, אני לא יודעת מאיזה סיבות, גם הוא היה. והוא, לפי מה שאנחנו מבינים, אני אחר כך אספר לך, אמא שלי למדה מוזיקה בגרמניה. וסטר, דודתי, למדה פסיכואנליזה, ועשתה פסיכולוגיה, 2 בנות ברחובות שנסו ללמוד. וניגנו בבית, היה פסנתר בבית ברחובות. זה תמיד מפליא אותי, כי אמא שלי למדה פסנתר. ומרגולין לקח את אבא שלי, הוא אמר, יש פה איזה קונצרט, או אמא שלי הייתה מנגנת, וככה, הוא עשה שידוך בקיצור. הוא ידע שיש שם 2 בנות יפות, תכולות עיניים, והביא את אבא שלי שהיה קפטן, ואחר כך הם... אז מרגולין בעצם אחראי... השדכן. אחראי להיווצרותך. הוא היה שדכן, זה ברור גם המשפחה שלי הכירה את מרגולין עוד מלפני. זה כמו שאני אומר, בטח במפגש ביניהם אז מדברים ואומרים... והאימא שלי סיפרה לי, אימא שלי לא ידעה אנגלית, ידעה עברית וגרמנית טוב מאוד, היא דיברה גרמנית, היא הייתה 8 שנים בגרמניה. מ-1913 נתקעה במלחמה עד 20. ב-20 היא חזרה ופגשה את אבא שלי. אז למדו, אחר כך למדה אנגלית טובה מאוד. הם דיברו ביניהם אנגלית. רגע, שנייה. אמא שלה, איפה היה העניין הזה של הקונצרט? אמא שלי חזרה ב-1920 מכמעט 7 שנים בברלין, כי היא נתקעה במלחמה. כן. ולמדה שם נגינת פסנתר, וגם נתנה שיעורים, כי אי אפשר היה להעביר כספים, ככה דודה שלי הייתה מעבירה להם כספים, אבל כל שנות המלחמה, הייתה כל שנות המלחמה בברלין הרעבה והקשה. מצד שני, רק הייתה מספרת על כל הקונצרטים של ניקיש ושנאבל, היה שם הרבה תרבות. חזרה ב-1920. הנושא של הפסנתר היה מאוד חשוב בחיים שלה, כי זה היה... היה פסנתר, והיו מנגנים, היו בני המושבה, היו באים לשמוע את נחמה דונדק מנגן. אז היה המפגש? כן. אז זה כבר שמרגולין היה בהגנה. מפקד הגדוד הראשון ליהודה. כן, כן, נכון. זה עוד לפני ההגנה. לפני ההגנה, כן. לפני ההגנה. אז אבא שלי היה שליש שלו. כן, היה שליש שלו. אז רגע, אז עכשיו אני מבין כאן עניין, שאבא שלך בעצם מגיע לארץ בעקבות הגדוד, וצמוד למרגולין, ואז מוקם הגדוד הראשון ליהודה. זה מעניין, והוא לוקח אותו, בכיוון שהוא עם הקשרים שלוקח אותו לקונצרט ברחוב, אוי, זה סיפור פנטסטי. תראי, אמא שלי הייתה, אני אראה לך, אמא שלי הייתה מאוד נאה, דודתי הייתה פחות נאה, אבל גם כן, 2 בנות כאלה, ועם עיניים מאוד מאוד כחולות, כל הקיפניסים יש להם עיניים כחולות,
וזה היה בית מאוד, אני שואלת את עצמי, כי אני ביליתי הרבה ברחובות כבר בדור היותר, אבל רחובות של 1910, אמא שלי למדה בקונסרבטוריום שולמית, אתה יודע את קונסרבטוריום בתל אביב? לא. של אשתו של רופין? אוקיי. בנווה צדק, על גבול נווה צדק, אשתו הראשונה של ארתור רופין, שהייתה ממקור, נדמה לי, וינאי או גרמני, שנאה את הארץ, אבל הוא התחתן איתה, והיא פתחה קונסרבטוריום למוזיקה. ואימא שלי בתור ילדה, אולי בת 15-16, אף פעם לא שאלתי אותה איך היא הייתה מגיעה מרחובות לתל אביב, אולי בדיליז'אנס. למדה בקונסרבטוריום של זולמית רופין. תסתכל פעם, שולמית רופין. רגע, שמו הפרטי של אביך? ג'וליוס. ג'וליוס. שזה שם... גוי. גוי לחלוטין. כן. יש לאבא שלי היה אלכס ונורמן, אבל אחר כך היו בנות. ואלכס, נורמן וג'וליוס, וריי, ג'ודית, אחת הייתה ג'ודית, וליה, ואלה. לא, הם היו... ג'ודית ואלה זה בינלאומי. אולי, בינלאומי. מאוד, תראה, הם מאוד התאנגלזו, מהר מאוד, האנשים האלה בדור אחד נהיו. את יודעת, כי לפני שעכשיו שמעתי את הסיפור הזה, התמונה אם היית שואלת אותי על ג'וליוס ג'ייקוב, זה מי הוא? הייתי אומר, יהודי בריטי חסר קשר לארץ שהגיע לכאן כבריטי. עכשיו את... לא, זה סיפור ידוע. תראה, יש לי מכתבים שהוא כתב אני לא היה מדבר על זה הרבה, בחפירות. הוא היה בפאשן דייל, במלחמות הכי נוראות. לא, עצם זה שהוא מתגייס לגדודים העבריים... כן, לא, כי בבית, אחר כך, כשאני כבר הייתי נמצאת לאנגליה, אז היה לי דוד נורמן, שהיה מאוד מאכר גדול בהסתדרות הציונית במנצ'סטר, ועוד דוד ויגדר, הוא היה נשוי לדודה שלי. גם כן פעיל הם כבר נהיו ציונים, אבל זה היה בשנות ה-40. כן. זה כבר היה... אני יכולה להגיד לך עוד דבר, כי אני יודעת את זה. כשאבא שלי התחתן עם אמא שלי, הוא עוד היה עד 21, הם התחתנו בסופו, הוא היה עוד שנה בצבא, הם גרו בשר... הגדוד התפרק באמצע 21, אחרי הפרעות, אחרי המאורעות של 21. מתי היו המאורעות? הם התחילו בפסח. לא, ההורים שלי התחתנו... ב-1 במאי. ההורים שלי התחתנו בינואר 21, גרו בסרפנד באוהל. שם היה בסרפנד. והמשפחה אמרה, מה, הוא הלך לגור במדבר, ומצא שם איזה פלסטינאית, איזה מין... לא, שם ישב הגדוד. שם ישב הגדוד. לא, רק לתת לך את הסיפור. למה הגדוד התפרק בעצם? כי כשהתחילו הפרעות ביפו, הם יצאו להזגנת היהודים. אז זה היה, זה לא ידעתי. הבריטים אמרו, זאת הייתה בגידה. אתם סירבתם, אתם הלכתם לעזוב, וזאת הייתה העילה לפירוק הגדוד. והיוצאים שלו הקימו, זה ההגנה בעצם. כן. אז אבי, אני לא אכנס לך על כל הפרטים, כי אבי עבר כל מיני שלבים. אז כשהוא עזב את הצבא, יש לי דוקומנט אפילו, את האוניברסיטה העברית הקימו ב-1925. זה כולם יודעים, כן. בלפור. אבל הפקולטה לכימיה עם ויצמן הוקמה ב-1923, ואבי קרא לאבא שלי, ואבא שלי היה מרצה לכימיה במשך 2 שנתיים. הנה, שוב פה העניין של הכימיה. כן. מעניין. ויש לי אפילו, מישהו הוציא לי דף של האוניברסיטה, מי היה אז, זה עוד באנגלית. ואחר כך, הוא עבר, עד שהוא הגיע לממשלה, הוא עבר, אני לא יודעת למה, אחרי 2 או 2.5, הוא עבר למחלקה המדינית של הסוכנות ועד ארלוזורוב. ואז, עד 27 נדמה לי, או 28. ואז, לדברי אמא שלי, אבל זה היא אומרת לי, הם לא שילמו, כבר היו 2, אחי ואני, כבר לא היה לה כסף, והיה איזה אופנינג למנדט. אז הוא הגיש בקשה לעבוד במנדט. ואז הוא התקשר, אז הוא התחיל להיות... אז הוא כבר ארץ ישראלי לחלוטין. כל כך הרבה, כבר כמה שנים בארץ, 7, 8 שנים. כמעט 10. 10? 10, מ-17 עד 27.
לא, ב-17 הוא כבר הגיע לכאן? כן. נכון, כי אמרנו 15-17 הוא חייל, בסום. לא, כן, ואז הוא, כן. פנטסטי, לא, אז לגמרי. תראה, להגיד לך ישראלי, קודם כל היה פה מנדט. העברית שלו הייתה תמיד עם אקצנט אנגלי נורא, ובבית ההורים שלי, אמא שלי למדה יותר מאנגלית מאשר אבא שלי עברית. הוא היה קורא את הארץ כל בוקר, אבל אני לא חושבת שבימיו הוא קרא ספר. הוא היה איש ספר, קרא המון. אהב מאוד ספרות אנגלית ושירה אנגלית. הוא ידע, אבל הוא קרא אנגלית. כל הספרים שלנו בבית היו, בחדר של אבא שלי היו באנגלית, כן. אבל זו הייתה תקופה של המנדט, הוא חי... אז רגע, את הבכורה לא? לא, אחי היה הבכור. אחי נולד ב-24. הוא כבר לא איתנו. אחי נהרג כטייס. אחי חלק מההיסטוריה של ישראל. הוא היה... אני אגיד לך בסוגריים. אחי התגייס לצבא, לחיל האוויר הבריטי, למד לטוס ברודזיה, כמו אייזר וגד השוחט וכל הבנדה הזו. לא הספיק, היה קצין, לא הספיק להילחם. הוא גמר נדמה לי ב-44 ונשלח לאנגליה כטייס. אחרי שהוא השתחרר ב-46, הוא הלך לאוקספורד על מלגה. וב-47 פנו אליו, אז גייסו טייסים, ואמרו לו, אנחנו צריכים אותך, אתה צריך לנסוע לצ'כיה. עזב את אוקספורד בשקט, ואני כבר הייתי סטודנטית בלונדון, הלכתי והסברתי לרקטור של הקולג' שלו, שאחי נסע לישראל, כי אמא שלי חולה, ואין טלפונים, איזה סיפור, ואחי היה בצ'כיה, הוא הביא את התספיטים מצ'כיה. בספר אנחנו מדברים על זה שכבר עם האלמנה. עם האלמנה, כן. רגע, בסדר. אז לא, אתה אומר לי על אחי, ואחר כך, הוא היה פה במלחמת השחרור, ב-48, הוא טס פעמיים או 3 לצ'כיה, הביא את המטוסים, אחר כך הוא נלחם פה בטייסת 101, עם אייזר וכל ה... ומתי הוא נהרג? ב-56. קראו לו, אחר כך הוא חזר ללונדון, חזר לאוקספורד, למד משפטים, חזר פה, הוציא רישיון, עבד בחיפה אצל יעקב סולומון, וכל הזמן היה עושה מילואים. וב-56 קראו לו למילואים, והוא נהרג ברמת דוד, בטייק אוף. בן 32 הוא היה. ושמו הפרטי? סנדי. הבן שלי נקרא... סנדי ג'ייקובס. יש לי בן שקראתי. הוא נשאר עם השם משפחה ג'ייקובס? כן. גם אז בעצם היום את השם ג'ייקובס אין מי ש... לא, אין. לא מהמשפחה, לא לא. אני אגיד לך, אם אתה שואל על שם, סיפרתי לילדים, הם לא ידעו. כשאחי היה אני מצאתי את הדוקומנט, כששלחו אותו לצ'כיה, זה היה הש מאוד, כל הסיפור הזה, אז הוא, נתנו לו דוקומנט מזויף, והוא היה צריך לבחור שם, והוא קרא לעצמו סהר. למה? אני לא יודעת אם זה מעניין. כשסבי האנגלי הגיע מפולניה לאנגליה, היה לו, השם המשפחה של סבי היה מונט. הוא היה ילד בן 12. הוא נכנס לעבוד במשפחה של החבר'ה עם הטקסטילים, ושמם היה ג'ייקובס. אז הוא שינה את שמו והתחתן עם הבת. אז מונט, זה היה השם בעצם. אז אחי ידע את הסיפור, אנחנו כולנו ידענו את הסיפור. הסבא שינה את שמו לשם של אשתו. אז אחי לקח את זה, ויש לי עוד... מונט זה קשור למון איכשהו? מונט זה חודש, סהר. בגרמנית, מונט. בגרמנית. בגרמנית, מונט. הם היו פולנים, אבל היה להם שם קצת גרמני. כן, לא, ישר הבנתי שזה קשור למון, אבל לא ידעתי באיזה שפה. לא, זה מון, כן, זה מונט, כן, בדיוק. יפה. נדמה לי שמונט זה גם בגרמנית, זה גם חודש וגם... כנראה, אם זה כמו בעברית שם, גם וגם. כן, סהר. כן. אז אחי נסע לצ'כיה, יש לי את הדרכון שלו, המזויף. טוב, אבל זה, כן, אחי היה בכל המלחמות, שהפציצו את ה... אז הוא גדול ממך בכמה? 3.5 שנים, יליד 24. אז רגע, אז בואו נחזור עכשיו להורים.
לשנות בעצם סוף ה-20. סוף ה-20, כשאחיך נולד... ב-24. כן. בירושלים. אבי עבר אז לירושלים, כי קודם הוא היה באוניברסיטה. אני חושבת שהוא עבד באוניברסיטה עד 25. והוא לימד כימיה. כימיה, כן. פנטסטי. ואז הוא... אז הוא פנה, אז אני לא יודעת. הארלוזורופים היו חברים של הוריי, הוא היה ירושלמי, אני זוכרת את סימה ארלוזורוב ואת הבת שלהם ברחוב אבן עזרא הם גרו, כן. לפני שהם עברו לתל אביב והרגו אותו. באיזה שנה הרגו אותו? 33. אז אבי עבד כיועץ או 33. אני לא יכולה להגיד לך, אף פעם לא שאלנו. אני יודעת שהוא עבד עם ארלוזורוב. ואז הייתה ספתח למשרד הממשלתי, למנדט. כן. יש לי גם כן את הניירות שנותן קריקולום ויטה, הוא פונה. לאיזה תפקיד הוא נכנס? נדמה לי שאחד התפקידים הראשונים היה דיסטריקט, לא אופיסר, קצין מחוז כזה. אחר כך הוא היה... אני הייתי ילדה, אני הייתי תינוקת, אני לא יודעת את התקופה הזו. אחר כך הייתה תקופה, זה כבר לתוך שנות ה-30 שהתחיל הנאציזם, אני יודעת את זה, הוא היה באימיגריישן. ובזה אני יודעת, כי הוא היה, מכיוון שזו הייתה משפחה מוזיקלית מאוד, גם בירושלים היה לנו פסנתר והיו קונצרטים וכל המוזיקאים היו באים הביתה. אבא שלי עזר מאוד להוברמן, הוברמן היה בא אלינו להביא נגנים ולסדר להם סרטיפיקטים. הוא היה מאוד מקורב לאנשי התזמורת, טוסקניני, עוד אני זוכרת עוד אפילו, אבל זה היה בית מוזיקלי מאוד. ואחר כך הוא עבר לסקרטריאט, מה שקוראים, המזכירות הראשית. שזה ישב במלון המלך דוד. אבל עוד לפני זה, כן, הוא היה אז במזכירות, ולאט לאט הוא עלה גבוה מאוד, הוא היה... לא, אני אומר את זה, אני לא רוצה לקפוץ ל-46, אני רוצה להישאר... לא, זה לפני 46, הוא כבר היה לקראת ב-37, 8, 9, כבר היה נחשב לאחד הפקידים הגבוהים, היהודים. בסופו של דבר הוא היה הכי גבוה. הכי גבוה, כן. כן, עכשיו, אני רוצה לשאול שאלה רגע אחת לסוף שנות בוא נחזור, עכשיו אני הולך רגע אלייך באופן אישי. את נולדת ב-27, וכאדם, בינך לבין עצמך, איזה תמונה ראשונה יש לך זיכרון ראשון? זה אולי לא זיכרון, כי יש לי תמונה קטנה, ואני לא זוכרת איפה היא. עד 33, ב-33 הוריי בנו את הבית ברחוב בן מימון, ששם גר אחר כך בן גוריון וגולדה, קוראים לזה בית אשכול עכשיו. לפני זה גרנו, מה שהיום זה רחוב דוד מרקוס, בבית ערבי קטן, אני זוכרת אותו נפלא, הייתי אולי בת 3-4, זה היה בית עם קומה אחת, מדרגות משני הצדדים עם מרפסת וחדרים כאלה, כמו שהיה אצל הערבים, בית נחמד, ולתחת העלייה הזו הייתה עוד דירה קטנה, והיה שם ילד ארמני, ואני זוכרת שאחי ואני היינו משחקים, אבל הרבה שנים זכרתי את שמו. כן, שגרנו שם בשכונה הזו, זה היה הקצה היהודי, זה המשך בלפור, אתה יודע, על יד התיאטרון הירושלמי שם. אחד הבתים. אני אגיד לך מי גר שם אחר כך, טט צ'אוני, המשורר, גר שם אחר כך, אנחנו באנו לבקר אותו, ואמרתי לו, אני בילדותי גרתי שם. אז יש לי איזה מין זיכרון של הבית הערבי הזה, עם ילד ארמני. זה היה הגבול של רחביה, אתה מבין? היה שם... לא, גם מה שהיה היום ברחוב בלפור, גם כי היה כולו זרים. סלאמה, משפחת סלאמה. אני זוכרת את משפחת סלאמה מצוין. עם שני הילדים שהיו, למדו באיזה פאבליק סקול באנגליה, היו באים לחופש. זוכרת, זה היה גבולי, היו שם הרבה ערבים נוצרים. ולאיזה גן או בית ספר? זה אני זוכרת, כי זה... את זוכרת גן? בטח, כי היה לנו מועדון. בשנות ה-30 הגיעה לישראל מחנכת, הלן קלן.
אמריקאית שגמרה כל מיני אסכולות, כמו פיסטולוצי וכל החינוך החדש. ופתחה גן ובית ספר ברחוב מליסנדה, מה שהיום רשות השידור, בארמון הזה, שאני זוכרת כמו היום. ואני מגיל 4 או 5, הלכתי, היה שם גם גן, היו נכנסים, אתה מכיר את הבניין הזה? היום אנחנו קוראים לזה המלכה משהו שלומית או משהו, אנחנו קראנו לזה מלכה קווין מליסנדה, ארמון החבשי הגדול. כן, כן. ואנחנו בגן הילדים היינו אוכלים צהריים, ואחר כך היו פותחים מיטות כאלה לבנות, והיינו צריכים לישון. והאוכל היה מגעיל. איך נקרא שיטה? זה המונטיסורי? לא, אני לא יודעת איזה שיטה. אני תכף אספר לך את השיטה שכבר למדתי בבית ספר שם. מי למד איתנו? מיכל זמורה וורדה אגרונסקי, הבת של אגרון, ורפי בלומנפלד. זה היה בית ספר, בואו נגיד את האמת, והסוכניקים, ידינים, והרופינים. זה היה בית ספר אליטיסטי. אותו, מה שמה? הלן קאגן. אני אחר כך חשוב לי את השם, אני רוצה לקרוא עליה. אני זוכרת אותה, עם משקפיים, רווקה. כי זה מעניין, כי... לא מדברים עליה. אני זוכרת זה נדע, כי שנים, וכל משפחת ילין ובנטוויץ' למדו שם, אומרים לך השמות האלה, בטח. זה היה הבורגנות, אפילו לא כל כך, זה התחיל עוד לפני היקים. מה שמעניין, את יודעת שהיום אתה הולך למקומות כמו רמת השרון, יש פה נגיד את האנתרופוסופי ויש את כל המקום, חיים את התחושה שזה קרה ב-20 שנה האחרונות, אבל זה היה כאן עוד לפני המדינה. אז בואו אני אספר לך עכשיו. אחר כך עברתי, אני למדתי שם עד גיל 12 בערך. עכשיו, היה... הכיתות הגדולות האלו, כשהתחלתי ללמוד לבית ספר, בקושי למדתי, בקושי ידעתי לקרוא, בכיתה א' וב' וג', זה לא כל כך עניין אותם. היה לה, למטה, היה נגרות, אנחנו אמרנו את זה, והמורה לנגרות עם הידיים הגדולות, היה תופס אותנו, היה ציפר, שהיה אמן ידוע אחר כך. אבל הוא קיבל, הרוויח את לחמו לעבוד עם בית ספר קלן. היו עושים הצגות, היו משקיעים בהצגות. אני זוכרת רפי בלומנפלד, שהיה, אחר כך הוא היה ארכיטקט, כן. והיה מאוד ארטיסטי. הוא עזר, בנו מודל של העיר העתיקה מעץ. אז השקענו חצי הזמן, כל הילדים התעסקו בזה. אני לא יודעת כמה תלמידים היו בבית הספר הזה. למות בקינה, מה אני אגיד לך, כן? מעניין, כי אנחנו, מי שלמד בבית ספר זה שמר, אחר כך עשינו מועדון כזה. אז השקיעו המון, ועשינו הצגות פנטסטיות, אבל קרוא וכתוב בקוצר, ולא היו שיעורי בית, לא היו שיעורי בית. והלן היה חדר המורות, הלן הייתה נכנסת לבדוק איך מתקדם, כל מיני פרויקטים. ככה זה נראה לי היום. אני זוכרת, זה הכל פרטי כמובן, זה עולה כיף. בית ספר פרטי, אני לא יודע, לא שאלתי, בטח פרטי. עכשיו אני אגיד לך, בדיוק היה הארמון הזה של חבשים, ולמעלה בצד גר אגרון, מי שהיה אחר כך ראש העיר. הייתה יהודית וורדה וג'וני, ג'וני הגדול, או אחר כך קראו לו, הוא היה בבריגדה. ואנחנו היינו בורחים קצת מבית הספר ורצים למשפחת אגרונסקי וקופצים לתוך החצר. נדמה לי שגם היו יונים ושפנים, נדמה לי. זה מאוד מודרני. עכשיו, היא כנראה לא עמדה בתשלומים, ואני יודעת שחברה שלי מיכל זמורה ורוחלה בלומנפלד וכל אלה כבר לא המשיכו. אני המשכתי, היא אחר כך הצטמצמה ועשתה בית ספר ברחוב אלחריזי. היה שם איזה בניין ואני עוד הייתי שם עוד איזה שנה. זה כבר איבד את כל הפנטזיה הזו של להיות בתוך החצר הגדולה הזו והבית הגדול הזה. ובשנת 38 הוריי נסעו לאנגליה, ואני לכמה חודשים, ואני נסעתי לדודתי ברחובות, ולמדתי בבית ספר עממי ברחובות,
והאמין לי, שמה למדתי. הייתי כבר בת 10 כמעט, שמה למדתי לכתוב ולקרוא אולי. זאת אומרת, בית ספר היה כזה חופשי. כן, אתה צריך להסתכל, יש דוקומנטים. אחר כך מזיכרוני אני יודעת, שגם הבית ברחוב אלחריזי נסגר, והיא ניסתה איזה פרויקט, אחת כזה רוחנית, אתה יודע? אני זוכרת איך היא נראית. ושנים אחרי זה, כמה מהחברות האלה שלנו, היינו נפגשות לצהריים. זה היה קבוצה, כולל רופין וזמורה, וכל אלה שלמדו בצבא. מיכל זמורה? מיכל זמורה, היא גם הייתה חברה שלי, אחר כך כהן. היא הייתה מבוגרת ממני בשנתיים, היא הייתה. ואיה רופין, בשנה מעליה, אבל הייתה קבוצה שלמה שלמדה, והיינו עושות צהריים אחת לחודש, אבל לאט לאט זו קיבלה אלצהיימר, וזו חלתה, וזו מתה, בסוף לא היה, אפילו צירפנו את ראומה שלא למדה שם, הוא למדה במשמר העמק, כזה לשמור את זה. רינה זמיר, אשתו של צביקה זמיר, שאבא שלה היה דוקטור דוסטרובסקי, הגניקולוג שילד את כל ירושלים, סדובסקי, שילד את כל ירושלים בערך. אז הייתה קבוצה, זה בשבילך, זה מת, אני אומרת לך, רק עוד נשארו, הייתה עוד אחת, זיקה קצנלסון, בת דודה של שמוליק תמיר, אבל הם היו מפאיניקים, לא ליכודניקים, כצנלסון. ניסן הוא קרא לעצמו אחר כך. אבל היא, אני לא יודעת אם היא עוד חיה, אבל היא באלצהיימר. אז כבר לא נשאר. אני רוצה לשאול שאלה על התקופה. ב-36, כשהתחילו המאורעות, זה השפיע, את זוכרת משהו? המון אני זוכרת. ואני אגיד לך למה, כי יש לי זיכרון מאוד בולט. קודם כל, להוריי היה רכב. היה לאבא שלי אוסטן קטן. היינו נוסעים המון לרחובות. זה היה, קודם כל, הבית של, איפה שדודה שלי גרה, אז היא כבר התחתנה עם סמילנסקי. זו הייתה חצר של 6.5 דונם. חצר נהדרת עם אקליפטוסים גדולים כאלה, לא מטופחת. והיו שנים לדודתי, היו 2 פרות ותרנגולות וגן ירק. זה היה גן עדן, היינו נוסעים הרבה לרחובות. והסבתא שלי, דונדיקוב, הייתה מחלקת את זמנה בין דודה שלי ובין ירושלים. הייתה חצי שנה פה, חצי שנה פה. אז היינו נוסעים הרבה. עכשיו היינו נוסעים דרך רמלה. אני זוכרת מצוין, היינו נוסעים דרך רמלה. היו זורקים עלינו אבנים, היינו מפחדים. וכן, זה היה מסוכן. עכשיו, יש לי זיכרון כזה מאוד של ילדותי. אני כבר למדתי בגימנסיה, ברחביה. אני לא זוכרת אם זה היה 36 או 7 או 8. לא, אני למדתי... חזרתי יום אחד מהגימנסיה, אני הייתי... באה הביתה וזורקת את הילקוט שלי, לאבא שלי היה חדר עבודה, הייתי זורקת את הילקוט, היה איזה שקט, היה איזה עבירה, ואבא שלי היה בבית, ואז הם סיפרו לי ירו באבינועם ילין, והוא נפטר. עכשיו, אבינועם ילין זה היה בין הזיכונים של דוד ילין, ילד טיפוחיו, גמר את קיימברידג' במדעי המזרח, מאוד משכיל, ועבד במחלקת החינוך של המנדט. לקחו אותו. הוא היה נשוי לאישה בשם אלזה, ולא היו להם ילדים. אתה יודע, אז דיברו ככה, זה בשקט, לחשו. למי שלא היה ילדים, הוא כבר היה אולי בן 38 או משהו כזה, אבל באמת ציפו ממנו. מבריק, הוא גם הוציא איזה ספר ששכחתי, וכולם דיברו על הספר. והם גרו קרוב מאוד אלינו. ואני אהבתי אותם והם אהבו אותי. הייתי מבקרת אותם, את אבינועם ואלזה. לא היה להם ילדים, ואני הייתי ילדה מתוקה בת 8-9, הייתי נכנסת אליהם, והיו נותנים לי סוכריות, והיה להם בית קטן מאבן. וכשהוריי הודיעו לי, לא דיברו הרבה על מוות, אז הסתירו מהילדים מוות, ואיכשהו זה, אני הבנתי. ירו בו משרדי הממשלה היו אז בשער שכם, היה בית גדול, אני זוכרת בפינה,
ואחרי זה עבר. זה היה שם מקום מסוכן. ואני זוכרת שזה זעזע אותי, ואחר כך הלכתי עם הוריי לשבעה אצל משפחת ילין. אני זוכרת את זה, היו המון אנשים. דוד ילין, הוא היה נחשב כזה. כן. הם גרו, לא יודעת אם במקור ברוך, או בשכונות האלה שם. אני זוכרת שהלכתי עם הוריי. זה היה פעם הראשונה שנפגשתי ככה עם מוות. של מישהו תמיד הוא היה כמו דוד מבוגר, אני נורא אהבתי אותם. אז ככה אני זוכרת את המאורעות, שירו לו בבטן. אז זה כשההורים עוד היו פה, ואז ההורים נוסעים ב-38 לאנגליה. לא, אתה יודע, זה אני לא יודעת... כשירו באבינון, אז ההורים היו בבית, בטח, חזרתי. זהו, עכשיו... לא, הם נסעו, תראה. הם נותנים בזמן. אבא שלי, על הזמן, אבא שלי בתור עובד המנדט, שהוא התחיל להיות עובד המנדט, שאני חושבת ב-30 אולי הוא התקבל, כבריטי, כל שנתיים היה לו מה שנקרא home leave. היה נוסע, לא היה להם חופש שנתיים, תוך כל שנתיים קיבלו כמעט חודשיים. היינו נוסעים באוניות. אני נסעתי, מגיל שנתיים הייתי נוסעת לאנגליה. היינו נוסעים ללוד, לוקחים רכבת לילה עד קנטרה, ובקנטרה, אני לא יודעת אם זה קנטרה, היו עוברים איפה עוברים את התעלה, ומגיעים לפורט סעיד, ושם היינו לוקחים אונייה לאנגליה. והיינו נוסעים בטח 3 שבועות באונייה, ואז היינו נוסעים לראות את הסבא וסבתא שלי. אז הוריי נסעו ב-34 וב-36 וב-38, אבל אז, אולי בגלל בית הספר שלי או משהו, אמרו לי, תלכי לרחובות, היה לי בשבילי... ומתי את הגעת לאנגליה? לא, ללמוד, אני הגעתי זה הרבה יותר מאוחר. בסוף המלחמה, ב-46. אז רגע, אז את נוסעת לתקופה לרחובות. ההוריי חזרו, הם הזכירו את הבית ברחביה, היו נגיד חודשיים באנגליה, ואני הייתי, וחזרו להיות פה ואחרי זה? אז בוא, 1938, תכף 39, מתחילה המלחמה. אז זה יותר לא נסענו. אבא שלי, מ-38 עד 46 לא נסענו. ולגבי משפחה באירופה או משפחה בקייב, מה קורה איתה? אפילו לא דיברו על זה. אבל... לא דיברו כלום, לא דיברו מהמהפכה הרוסית. אני לא שמעתי. אני יודעת שדודתי נסעה פעם לרוסיה, עוד לפני המהפכה, רצו להרחיק אותה מסמלנסקי כנראה, המשפחה, והיא הייתה כמה חודשים, נסעה לקייב לראות את המשפחה, אבל זה היה אולי ב-13, לפני המלחמה. זאת אומרת, לא דיברו... לא דיברו. אני רוצה לדעת, אביך, איש בתוך המנדט הבריטי, אנחנו מדברים על 1939, רדיפות היהודים מתחילות... אנחנו חווינו את כל היקים שבאו, כל יום הייתי רואה, ירושלים הייתה מלאה ליפטים של היקים שהצליחו לברוח. אז זה לפני המלחמה. לפני המלחמה. ברגע שהתחילה המלחמה כבר הסיפור נסגר. תראה, המלחמה, אתה הרי יודע שעד שנות ה-40, בכלל, הרדיפות הנאצים... יהודי גרמניה יכלו לעזוב עד 1940. כן, עזבו עם... אני הרי מכירה את האנשים, חלק מהאנשים שבאו עם הפסנתרים והספרים והשילר והגתה. אבל פה מתחיל הקונפליקט עם המנדט בעצם. העם היהודי נמצא בעצם בנקודה מאוד מאוד קשה. כי מצד אחד אפשר לעזוב את גרמניה. מצד שני הבריטים לא יכולים לוותר... כן, ולא נותנים סרטיפיקט. על התמיכה הערבית, והיהודים משלמים את המחיר. איך את רואה את זה בעיניים שלך היסטורית? זה מאוד דילמה בשבילי. תראה, קודם כל, אני יודעת, ולא כותבים על זה, חוץ משרת וציפורה שרת ועוד מישהו שכתב. אבא שלי, בשנות המלחמה, היה לו תפקיד מאוד חשוב, מיוחד, שנקרא, הוא היה מזכיר ה-War Supply Board. הקימו ב-1940, נדמה לי, אולי 41, ועדה חשובה מאוד עם ג'ורג' וול, שנהרג גם כן בפיצוץ הקינג דיוויד, לנסות לפתח תעשייה יהודית
אולי, שמישהו אמר לי ששילבו גם ערבים בשביל שיווי משקל, לפתח תעשייה שתספק דברים לצבאות הברית במצרים ובמדבר. עכשיו, אני יודעת את זה אישית. אז הוא עמד בראש המנגנון? לא, הוא היה מזכיר. המזכיר הכללי זה היה תפקיד מאוד חשוב, כי הוא היה היהודי, שאני יודעת את זה מאישית. אני מאוד אהבתי, אבי היה איש מאוד שקט וביישן ולא דברן גדול, איש משכיל, והיינו ביחסים, ואני הייתי בדיוק להפך באופי שלי, אבל רותי, will you come with me? הוא היה בחופש הגדול. אני זוכרת, יש לי גם תמונה, שנסענו לבית חרושת אסיס ברמת גן, ופגשנו את האחים בוז'רנו, אז היו הבולגרים, יש תמונות של אבא שלי, בודק. וקנו ריבות ושימורים בשביל הצבא. אחר כך נסעתי איתו פעם... אסיס נחשב ב-1941 למפעל הגדול ביותר בארץ. אז עשו גם, נדמה לי, מלפפונים חמוצים ודברים כאלה, אבל בעיקר ריבות. אחר כך נסענו לגבעת חיים, אני זוכרת את זה כמו היום. נסענו לגבעת חיים, היה שם מפעל של ריבות. ואני זוכרת דודים גדולים של ריבת, זה נראה כמו שזיפים כהה, ובודקים, אני הולכת, אני כזה מנוח שלפר, אני בת כמה, 13, 14, בחופש. הולכת עם אבא לעבודה. עם אבא, כן. ומדברים שם. ואחר כך נסעתי איתו לאפיקים. באפיקים היה מפעל לבדים של עץ, גם כן. ואז, אני כבר סיפרתי את זה, זה לא שאני מגלה, כי זה היה נורא דומיננטי בחיים שלי. ואז יום אחד אני זוכרת שאבא שלי חוזר, בהתרגשות גדולה, ואומר לי, אמא שלי, נהמה, I met someone wonderful. הוא הלך ופגש בדרום תל אביב, באיזה מפעל קטן, עלוב, כי הוא אמר לנו באיזה תנאים האיש הזה עובד, את מי שהיה המהנדס הראשי של זייס איקון בגרמניה, גולדברג. הוא אבי ההייטק הישראלי. הוא איש ידוע מאוד, בינתיים. הוא כבר לא חי. הוא היה גרמני שהצליח לברוח, הוא היה המהנדס הראשי של זייס. זייס הייתה חברת המצלמות, והוא הקים את אומרים זייס או צייס? צייס. זייס איקון היו קוראים לזה, זייס, זה זד. בגרמנית? אומרים צייס, זייס איקון. ואבא שלי נורא התרגש, והוא התחיל להתעסק בכל מיני אופטיקות. ככה הוא התחיל, באופטיקה. והקים, תסתכל בגוגל על... כולנו זה, הוא נהיה אבי, ובעצם הוא טיפח את כל... אחר כך שנכבשו על ידי הרוסים, אז הרוסים הפכו את זה לקו... אבל הוא היה פה, והוא פיתח. אחר כך משרד הביטחון לקח אותו, וכל ה... אבל אבא שלי... זה שום שם שאני צריך לרשום, אנחנו נרשום אחר כך את השמות גם של המורה, עוד פעם את שמו של גולדברג. אבל שמו הפרטי אני לא זוכרת. אבל אם תעשה גולדברג אופטיקה, אתה תקבל את זה. כן, זה מופיע. אני שומע רגע על פתק, כי יותר מדי דברים מעניינים אני שומע היום. רגע, אני צריכה להסתכל על השעון, כן. תגידי לי מתי. לא, אני... אפשר לעשות עוד פגישה, ברשותך. אני צריך איזה פתק. אתה רוצה איזה פתק? כן. וואו. תסתכל, גולדברג אופטיקה, זה יביא לך כמו כלום. שנייה אחת, רגע. תודה. הנה כאן. אני חוזרת זה חוזר לשאלה הזו של האמביוולנטיות. כן. אז בזמן המלחמה, אבא שלי היה נורא עסוק. הוא נסע כמעט כל חודש-חודשיים למצרים הוא היה נוסע, כי שם סיפקו את הזה, אני לא יודעת. אני נסעתי, אמא שלי ואני נסענו עם אבא שלי כמה פעמים, אפילו לפני אל אלמן הייתי מצרים. הוא לא לוקח אותנו, היינו בשפרד, זה הולכות לשתות קפה בבית קפה ומסתובבות שם. היו לאבא שלי כמה חברים, היה יהודי עשיר מאוד שהיה קרוב המלך עוד היה. שכחתי את שמו שהייתה לו בת גילי. אז אבא שלי הוא עבד נורא קשה בזמן המלחמה. ובנוסף לכל, זה לקראת 44-45, שרת וקפלן ודוב יוסף
והיו באים אלינו, יושבים בחדר ומסתודדים, ואני יודעת שאבא שלי היה, הוא ישב על 2 כיסאות, היה לו מאוד קשה. יש לזה סוף, שהסוף הוא היה רע, אבל הם התייעצו בממון, יש מכתבים של שרת שכותב על שאבא שלי נהרג, ג'וליוס, והוא אומר, וגם בכתובים שלו, שהוא היה מספק להם אינפורמציה על המצב. אני לא חושבת שאבא שלי מסוג האנשים שהיה בוגד. כן. בסוגריים אני אגיד לך, ב-46, אבא שלי, אחרי המלחמה, הוא קיבל חופשה, נסענו ללונדון, אני נסעתי ללמוד, אחי עוד היה בחיל אוויר, אבל כבר התקבל לאוקספורד, ואבי חזר, אמא שלי נשארה איתי, כי הייתי בת 18, לראות איך אני מסתדרת, וכשהוא היה באנגליה, הציעו לו ג'וב, מישהו שהוא הכיר מה-War Supply Board הזה, הציע לו ג'וב נפלא. ואמא שלי, הצברית, אמרה לו, ג'וליוס, קח את זה, משכורת טובה, נהיה באנגליה, הילדים לומדים פה, קח את זה. ואבא שלי אמר לה, מה פתאום, אני חוזר, המקום שלי בארץ. וכשהוא חזר לארץ, ועוד היה הסגן של שור, יש לי מכתב שהוא כתב לאמא שלי, שהוא מודיע לשור, שהוא צריך לעזוב, שהוא לא יכול, יש לו כתב כזה, מאוד אנגלי קטן, שהוא מתלבט יותר מדי ל-dual identity, או הזדהות כפולה. הוא אמר לשור שהוא רוצה לעזוב, ושהוא אמר בשום פנים לא, אבל הוא העביר אותו, אולי שבוע לפני שהוא נהרג, מהסקרטריאט, שהיה עם הפנים לעיר העתיקה, אני הייתי במשרד הזה, לצד המערבי מול ה-YMCA, כאילו למחלקת הפיננסים. ושם הוא נהרג. הוא אמר... זאת אומרת שהחלק שפונה לכיוון העיר... החלק שפונה עמד. יש תמונות, שתראה את כל לא כל המלון היה לצורך... לא, רק החלק הדרומי. היה בלוק. אבל זה שפונה לעיר העתיקה. כן, ולא היו, הוסיפו רק 2 קומות זה לשנים. אבל אבא שלי היה לו משרד שפנה לעיר העתיקה. אני הלכתי בתור ילדה, הייתי לפעמים הולכת לבקר אותו שם. היה לו חדר גדול, פונה לעיר העתיקה. והפייננס היה בצד שפונה, בדיוק החלק שנהרס לגמרי. החלק שנהרס לגמרי זה. לשם הוא עבר, אולי שבוע, שבועיים. אמא שלי נשארה, היו אז התכתבויות ארוכות, זה לקח הרבה זמן עד שהמכתבים הגיעו בשנות ה-46. אז אני לא חושבת שלאבא שלי היה, בסוף, כשדברים נהיו קשים מאוד, היו לו התלבטויות של מצפון. אבל תוך כדי עשייה, הוא ישב טוב מאוד. אני זוכרת שרת היה בא והיו מסתודדים, לא בן גוריון. אני אגיד לך מה אני חושב, ההסתכלות שלי לגבי היהודים ששרתו במנדט, צריך לחלק את זה לתקופות. אם אנחנו הולכים לתקופה החשובה ביותר שמרגישים את המשמעות שלהם, זה מה שאת מדברת בתקופת המלחמה. התעשייה פה עבדה, 30,000 חיילים התגדנו. מה שאמר בן גוריון, כאילו וכאילו. כן, התקופה שלפני, אוקיי, בנייה, לא יודעים מה יהיה, המלחמה זה ידע. מה שקורה אחרי המלחמה... אז אבא שלי כבר לא היה. לא, 45, 45 עד שהוא נהרג. כן. יש כאן עניין שחלק מהאנשים שואלים, אז מה קורה עם מדינה יהודית, חבר'ה, לבריטים? ולכן, זה מסתדר מה שאת אומרת עכשיו, שבשלב מסוים הוא אומר, די, אני כבר לא יכול יותר אולי. כן, מה לא, יש לי במכתבים, ויש... אני אגיד לך, יש לי גם מכתבים, כי המכתבים הם אישיים, אבל פה ושם הוא מכניס, שהוא ביקשו ממנו להעיד, כשהוא חזר מאנגליה ב-46, ביקשו ממנו להעיד מה זה היה? אנגלו-אמריקן קומישן, כן? 46. שהוא העיד, 46. עוד בהתחלה, כי הוא נהרג ביולי. כן, כן, זה קצת לפני. אז הוא, ביקשו ממנו להעיד. הוועדה האנגלו-אמריקאית. הוועדה האנגלו-אמריקאית, כן. ריצ'רד קרוסמן, נכון, הסוציאליסט, כן, לייבר. כן, נכון. אז הייתה ממשלת בבין, אז כן. בוודאי. זה הסיפור האבסורד הגדול ההיסטורי, שההתמודדות הגדולה שלנו בסופו של דבר הייתה מול הלייבור. מפאי מול הלייבור. שהיו צריכים לנהל את האימפריה הבריטית אחרי מלחמת העולם השנייה, אחרי צ'רצ'יל הגדול. אטלי.
כן. אני הייתי באנגליה, זה היה שהייתי באנגליה. כן, שלא יחזיקו ממנו כאישיות יותר מדי חזקה. ובבין בכלל היה... כן. לא, בבין היה איש חזק מאוד, הוא היה איש של ה-unions. כן, אבל להגיד לשים אותו כשר חוץ של האימפריה הבריטית בתקופה כל כך מורכבת. אבל האימפריה... היא עוד הייתה. הודו קיבלה את העצמאות לפנינו, ב-47. כן. כן. אני אגיד לך, היו להביא התלבטויות, אבל אני חושבת שלא, התלבטויות של איך למלא תפקיד עם מצפון נקי. אבל לא היו לו התלבטויות לגבי ההזדהות הישראלית, היהודית שלו. תראה, אני... את ידעת אז שהיו לו התלבטויות? זאת אומרת, את רואה את זה אז במקום? לא, במכתבים, שאני כבר הייתי באנגליה, בסוף, כי המצב פה התחיל העוצר והתחיל בירושלים. יש לך איזה מכתב שאת יכולה עכשיו קצת לקרוא ממנו ולהראות, אולי לפרשן את זה? אני צריכה לחפש, אני לא כל כך מסודרת. אני עברתי, יש לי הרבה דברים של אבא שלי, אבל... אני אשמח בהזדמנות, אם נעשה עוד פגישה, כי זה מעניין לראות את המקום שהם הרגישו... תראה, עם אבא שלי נהרג ויקטור לוי, שהיה קצת נמוך ממנו, הם היו החברים הכי טובים. ויקטור לוי היה גם כן קצין בצבא הבריטי שבא הנה, מזרחי, הוא נולד בטורקיה. ניסים שמו היה, ויקטור. כן. עכשיו, בין היהודים שנהרגו בפיגוע, כמה מהם היו פקידים בעצם? היה למדן שהיה בחור, שמשי, כן. אבל כולם היו בעצם בתפקיד? כי כל מי שהיה באגף הזה בעצם היה בתפקיד. אז תראה, המזכירה של אבא שלי, לאה בכרך נהרגה, ווול שהיה אנגלי, היו 19 יהודים. חשבתי יותר. אולי, אני לא יודעת. אני לא יודעת. בכרך זה קשור לפרופסור... לא, נדמה לי שהייתה רווקה, שהייתה מזכירה של אבא לי מכוערת הרבה שנים. נדמה לי שהיא... אולי אני מדברת שטויות, פתאום בא לי השם. ווול שהיה ראש ה-War Supply Board היה, ועוד, היה עוד מישהו, כמה אנגלים שהיו חברים עם הוריי, שהוא נהרג, שאמא שלי הייתה... לא, כי עכשיו אני חושב על זה שבעצם אולי רוב היהודים שנהרגו שם היו חייבים להיות בתפקיד, כי לא היה מה לעשות באגף הדרומי אם לא היית בתפקיד. זאת אומרת, אם באגף הצפוני, אז אולי היו אורחים במלון. לא, אורחים לא במלון, לא מתו אף אחד. זה רק הבניין, תראה, תפסה אותי פעם בזמנו, משהו מהמנהלת ויצו, גם תרמו לנו. אני יודע, יש לי את זה למצלמה, ראיה יגלו. ראיה יגלו. היא הייתה אורח, היא אמרה לי, רותי, אני הייתי ברג'אנס, שהזהירו אותנו. היא הביאה את אחותה לנשום אוויר של ירושלים בשיא הקיץ. ככה היו עושים. כן. השירים, היו בהם... אני צילמתי אותה. היום אגב, יש את האירוע של 100 שנים לויצו. היום אז אני הייתי רואה אותה פה ושם, זה לאה רבין. אז היא מספרת שהייתה... היא גם נותנת את העדות המוחלטת שהייתה הזרה. כי היא אומרת, המנהל רץ פנימה, או אחד הפקידים ואמר להם, רוצו לחדרים, go to your room, ואז שהם הגיעו למעלית, היה את הפיצוץ. כי היה שנים את ההתלבטות, כן הייתה הזרה, לא הייתה הזרה. פה זה אני לא רוצה להביע דעה, כי אמא שלי... לא מאמינה ולא מאמינה לבן גוריון, ושנאה את בן גוריון, והאשימה את בן גוריון. למה את בן גוריון דווקא בזה? מפני שהוא היה שותף. כשקוראים את ההיסטוריה, הוא נתן את האוקיי, על זה נדבר. אבל זה בוויכוח הפוליטי בינינו. בואו נדבר רגע, יש את האלמנט בפנים, מה שנקרא, מי נתן את ההוראה, מי לקח את האחריות, ויש את השאלה מול הבריטים, אם ניתנה הזרה או לא הזרה. אני יודעת. אז כמובן שאימא שלי לא רצתה, אנחנו יודעים שהיה, אמרו על הג'רוסלם פוסט ועל... כן. תראי, שואו שהיה שם, אוקיי? שאביך הוא ברח החוצה. אני לא יודע יכולה להגיד לך. ההורים שלי אהבו מאוד את שואו, ואשתו לידיעתך טיפלה המון לא, אבל אמרו עליו שהוא אנטישמי, ואשתו... ביום של הפיצוץ. כן, יכול להיות. איך הוא לא נהרג ואביך כן נהרג? משהוא היה בצד המזרחי, המשרדים שלו לא נהרסו. אבא שלי ישב על יד שואו קודם, לפני שהעבירו אותו לשם. אני חושב שהוא ברח, אני חושב שהוא יצא החוצה. לא ברח, הוא לא ברח. כי הוא זה שאמר, אני פה כדי לתת פקודות ליהודים, ולא לקבל מהם.
אתה יודע מה. אני ראיינתי גם את רות וגם את אמא שלה. היא נפטרה עכשיו. היא נפטרה? היא נפטרה לפני שנה אולי. היא נפטרה. שמשי. שמשי, היא אמרה לי שהייתה צלולה מאוד. כן, כן, אבל לימים היא התחתנה, ושם המשפחה שלה בכלל היה... אז זה אני לא יודעת. אני פגשתי אותה. קיפניס, אני חושב. באמת? היא לא סיפרה לי. אגב, אין קשר לקיפניס המשורר אצלכם. אני לא יודעת. הקיפניסים הם אולי כולם, אני לא יודעת. יש המון קיפניסים. לצד שלנו היו קוזינים כאלה. כן. אבל מעניין שאת אומרת שבעצם אמא שלך הלכה עם תחושה של הכעס שלה על בן גוריון, לא על בגין. בגין, מה אתה מדבר? לא, פה אולי אם אתה זוכר מפול. פול, ההורים של פול, הם היו בית"רים, חברים של ז'בוטינסקי ושל בגין, היחידי בעולם שקרא לפול פנחס כאיזה בגין. וכשאנחנו התחתננו, אני לא העזתי להגיד לאמא שלי שפול היה איש חיל האוויר. גרנו אז ברחובות. אני לא העזתי להגיד לאמא שלי שיש לי בן אדם שהיה באצ"ל. אז לא הזמן, הייתה חתונה גדולה ברחובות, בחצר הגדולה. רגע, פול עצמו היה באצ"ל? פול היה באצ"ל בחוץ לארץ, בצרפת. ואבא שלו היה פעיל בנשק, אלטלנה, הוא היה ליכודניקים. עכשיו, אנחנו שמנו, אז פול שם טבו, אבל הוא היה ליכודניק, הרי בבחירות ש-77 הוא ניהל את הסניף של הליכוד ביפו, ואחר כך כשהוא נסענו לניו יורק, זה היה מינוי של משה דיין אמנם, אבל זה התאים מאוד היה מינוי אישי. בתוך ממשלת הליכוד. כן, בתוך ממשלת הליכוד, זה התאים לבגין, אז שהיה קמפ דיוויד, הייתי רואה את בגין, והם היו אצלנו כל הזמן בבית. איזה היסטוריה משפחתית. אבל, ואני אגיד לך, כשאבא של פול, אמא שלי התעלמה, היא הייתה חכמה מאוד בעניין הזה, אמנם היה לה פה אחד, אבל היא לא התעסקה בה, אף פעם לא אמרה שום דבר על הז'בוטינסקיות. כשאבא של פול היה בן 90, עשינו פה מין קבלת פנים, הרמת כוסית. ופול אמר, ואמא שלי גרה אצלנו. אמא שלי נדדה, גם התעלמנה וגם איבדה בן, זה היסטוריה של ארץ ישראל. והיא הייתה פה, ועשינו לו הרמת כוסית, והזמנו את בגין. אני חושבת שאמא שלי ישבה פה, על הכיסא, ואולי נתנה לו יד, אולי התעלמה ממנו. זה היה בשביל... אבל הוא בא הביתה, בגין, הוא בא לאבא של פול. הם היו חברים... מה שמו של אביו של פול? חומסקי. בן ציון חומסקי. בן ציון חומסקי. גם כן יליד הארץ. אבל הוא גורש עם ז'בוטינסקי, הוא היה בכלא עכו. לא יודעת כמה זמן הם היו, ואחר כך הם קיבלו חנינה וגירוש. אז ההורים של פול נולד פה גם, אבל הוא גדל בצרפת. אבא שלו עבר לצרפת, הוא ידע צרפתית טוב מאוד, אבא שלו, הוא למד בסן ז'וזף ביפו. איזה סיפור. סיפור. אז פול עכשיו, אתה יודע, אם יש דין, הוא עבר, עזב התנקה מהליכודניקים. כשראיינתי את רות למדן, אז היה בתקופה של הבחירות כאן בזה, הבן שלה רץ, כן. היה מועמד של מרץ. כן, כן. וכשראיינתי את האמא, היא אמרה, אני לאומית. כן? הסבתא, כן. מה אתה מדבר? כן. לא ידעתי. כן. לא ידעתי. אני ראיתי את רות כמה פעמים, גם האח... אבל היה מאוד מעניין זה. אוקיי, אז עכשיו אני... לאן הגענו למאורעות, אני אגיד לך למשל, מתי היה הספר הלבן? אני צעדתי... האחרון? לא, בהפגנות, ב-38 אני חושבת. אני זוכרת אותי כתלמידת גימנסיה, מפגינה. אבא שלי עובד בזה, מפגינה. הספר המשמעותי האחרון פורסם ב-17 למאי 39. אז הפגנו. הגדול, זה היה, כן. זה האחרון שסגר בעצם את העלייה. את הגולל, כן. אז אני הפגנתי פה, תמיד, והייתי תראה, הבית שלנו היה חצי אנגלו-סקסוני, כי אמא עולם צברית, אבל אמא שלי מאוד התאנגליזה ככה, אהבה מאוד את האנגלים, אהבה אותה מאוד.
ואני נשארתי מאוד צברית, הייתי בצופים, והייתי פעילה, והייתי מתעמלת, וכשהיו באים, בית היה מאוד פתוח, היו באים חברים, וההורים היו מדברים אנגלית, הייתי מתביישת. אתה יודע שזה היה. גם כל החברים היקים שלי היו מתביישים שההורים מדברים קורט בלומפלד, אך יארה, ככה היו מתנהלים אז. ואנחנו כבר נהיינו צברים. תראה, אני זוכרת את המאורעות, כן, אני זוכרת עוד משהו. במשפחה שלי, זה ממשפחת קיפניס בתל אביב, הרגו מישהו דרך נישואים. אני זוכרת, היו בני דודים של אמא שלי שגרו על יד שדרות רוטשילד, הרגו אותו ביפו, בתחילת המאורעות של 36. אבל הייתי עוד קטנה, אז ככה, זה לא... אני זוכרת שהלכנו שם ודיברו, אבל הסתירו מילדים, כשלא דיברו על המוות בנוכחות ילדים. זה היה טאבו. זהו. סליחה. אין בעיה. סיפרתי לך על ה-wash supply board של אבא שלי. כמובן, אני הייתי כבר נגיד ב-44, הייתי כבר בת 16, 15, 16. הייתי עסוקה בזה, לא עניינים האלה. ורק אני יודעת שהוא היה נוסע הרבה לקהיר, וכמה פעמים אנחנו הצטרפנו. ויום אחד הוא אומר לנו, יש ועידה מאוד גדולה של כל האמפייר בהודו, והוא מוזמן, ונסע להודו לאיזה שבועיים, שלח לנו תמונה על יד טאג' מהל, ואחר כך הוא חזר, אני זוכרת את זה, כי אמא שלי נהגה, ואספנו אותו בטבריה, כי המטוס נחת על הים, פה היה טייס. זה היה קו תעופה מהכנרת להודו, כן. להודו. ושמה היה עניין, כנראה שאבא שלי מאוד, זה כיבד אותו, והוא שמר את כל המניוס וכל הקבלות, אתה יודע, וייסרוי, היה ארוחת ערב אצל המשנה למלך, התפקיד הכי חשוב בהודו היה וייסרוי, אני לא זוכרת, תמיד לורד. הוא שמר את התפריטים, יש סידור שולחנות, איפה יושבים. זה היה לו כנראה כבוד מאוד גדול, זה לא כל כך התאים, אבל מצאתי, הוא שמע, הוא לא שמע תפריטים, זה מאוד... אז בוא נעשה כך, בוא נסיים, שצריך. אם אפשר, נקבע עוד פגישה, תוציא קצת מסמכים ותמונות. בסדר. אני רוצה לצלם. יש לי תיק שלם, אבל הוא זאת אומרת, סל כזה, ששם יש מכתבים של אביב, באמת תמונות. מה שנמצא, לפי זה נפתח את הסיפור. כל מיני תמונות, כי אני רוצה יום אחד גם לשמור את החומר הזה, כי אולי כבר מישהו כותב על זה מחקר, על כל הנושא של החלק התעשייה, התרומה של ארץ ישראל לתעשייה, כי יש גם את הסיפור, קודם כל הנפט, בתי הזיקוק, זה הדבר אחד הכי חשוב. אז אני אגיד לך, הוא כבר לא בחיים. הבן של סמואל, הנכד של הנציב העליון הראשון. ראיינו אותו. דוד. כן. לא, אז אני לא מדברת על דוד. אני מדברת, היה לו אח, דן, שהיה חבר טוב מאוד שלנו, כן. שעבד בשל פה, כן. הוא כבר לא בחיים כך שאתה לא, עבד בשל, הוא היה גבר אטרקטיבי כמו שחקן קולנוע, וגם היו לו ככה הרבה רומנים ידועים, וכשהבריטים עזבו, הוא היה חבר מאוד טוב שלנו, הוא היה חבר של אחי, כשהבריטים עזבו, הוא עזב איתם. והוא נסע, הוא היה בתאילנד, נהיה מאוד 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 גבוה בשל, אחר כך הוא עבר לקונטיקוט. אנחנו עוד ראינו, היינו בניו יורק, ראינו אותו. אז הוא יכול היה לספר לך, אבל הוא כבר איננו. זה מעניין שזה... זה דוד, זה הכימאי, זאת אומרת הפרופסור. כן, מאוד כימאי יהודי, כן. כן, אבל האח שלו, הצעיר, דן, הוא ירד עם הבריטים ככה. אבל הוא היה פה, היה לו תפקיד חשוב, ואז אבל הבריטים בעצם היו בבתי הזיקוק עד 56, בפועל. אז דן עזב. אז גם, כשאח שלי למד משפטים, עשה סטאז' אצל יעקב סולומון בחיפה,
הוא גר, הם שכרו 3 רווקים, הוא גר עם דן הודיה. כן. ואחי היה, אז הוא עזב עם הבריטים ב-56. אגב, יעקב סולומון מחיפה, אני ראיינתי את הבת שלו. תמי? לא, מה שמה? לא. זו שגרה לא תמי, מה שמה? לא, אני חושב שהייתה באצ"ל וישבה בכלא. לא. לא? כן? כי הוא היה מפאיניק פברנט, יעקב שדה. אז אני ראיינתי שקשור לסולומון, עורך דין בחיפה. לא, זה יעקב סולומון. רק להגיד לך עוד משהו אחד חשוב, גם כל הפוספטים בים המלח. אז זה נובומסקי? בזמן מלחמת העולם השנייה, זה היה חלק מתהליך, גם הברום, כל הדלק של המטוסים, זה דלק מועשר בברום, וזה הכל הגיע מים המלח. עכשיו, כל תעשיית השימורים, המתפרות בקיבוצים, זה בלתי נתפס. תחתונים, אני אומרת, אז אבא שלי הלך לקיבוצים. אני אומרת לך, אבל אני זוכרת שהוא היה עם הגרביים ועם תחתונים, נדמה לי לודזיה עושה גם תחתונים, אני חושבת, אבל בעיקר אני זוכרת גרביים. התחילו אז לעשות גרביים חכי גדולות כאלה בצבא. זה סיפור, אבל זה, זאת אומרת, אנשים, מי שעוסק בהיסטוריה מודע שהתנופה לתעשייה התחילה ב-43 או 40, בזה אל הלמן בעצם, בזמן אל הלמן, שהצבאות היו שם, אנחנו סיפקנו להם המון דברים, עוד. קשה להגיד את המילה, אבל בזמן השואה היה פה פרוספריטי. זה קשה להגיד את זה, היה פה, היה תפקיד מאוד, ופה המשחק, העניין הזה עם האמביוולנטיות, עם המערכת היחסים הבריטים, אני אף פעם לא מאשים את הבריטים, בטח לא ממניע אנטישמי, מה שקורה בעצם, מסתכלים על זה בתמונה הגדולה, כשמתקרבים למלחמת העולם השנייה. קולוניאליזם, לא? לא, אבל כשמסתכלים על המפה העולמית, יש אז 700 או 800 מיליון ערבים מוסלמים, שיושבים בנמלים... היה הנפט של עיראק, היה אחד הדברים הכי חשובים, לא פרס. קודם היה עיראק. לא, קודם היה פרס, אבל אחר כך עיראק היה, כי היה עם סיפורים מוצדק וכל... עכשיו, כל הנושא הזה של לשמור על שקט, לאורך החופים של המזרח התיכון, מרוקו, מצרים, לוב, זה הכל מוסלמים, להיכנס למלחמת העולם השנייה, בלי תמיכה של העולם המוסלמי, לעומת 600,000 איש. לא, פה 600, אני מדבר על כל ה-14 מיליון, אוקיי? או כל זה, זה המחיר ששילמנו. תראה, אי אפשר להאשים את הבריטים בשואה. לא. אפשר להאשים אותם בזה שהם לא פתחו את השערים, לא באנגליה ולא בארצות הברית וגם לא בישראל. גם האמריקאים היו נוראים בזמן. לא נתנו, יש אנשים צבעו, אני קוראת הרבה מאוד על התקופה הזו, הם צבעו לבקש את האישור כניסה לארצות הברית ולא... היו תורים? איך קוראים לזה? סרטיפיקט. הסרטיפיקטים אמרו כבר, גמרו את אלה מהולנד, או גמרו את אלה מבלגיה, וזה לא נורא, האמריקאים היו... כן, אני הייתי באמבורג לפני חצי שנה, ובמקום שבנו יצא סנט לואיס. עכשיו, הסנט לואיס יצא ב-14 למאי 39, שזאת הייתה חלק מהפרופוגנדה של גבלס, שהוא רצה להראות, הנה, בבקשה. הם גם פחדו מהסגר, החרם. הגרמנים מאוד דאגו על החרם שגם היהודים הכריזו עליו בארצות הברית. זה השפיע על הכלכלה? הסיפור החרם מתחיל ב-33 שקשור לארלוזורוב. כי בעצם ארלוזורוב היה, היישוב היהודי היה בעד, אוקיי, זה הדיל, אנחנו משאירים את הכסף פה ולוקחים סחורה וציוד מכני. אז היום הליכוד משמיץ את הסידור הזה. כן. אפשר לחשוב, הם גם כן... לא, אבל מצד אפשר, אם ניכנס לראש שלהם, הסיפור הוא כזה, מה שג'בוטינסקי אמר אז, זה שאם כל סוחרי העולם היהודים, עם ההשפעה שלהם, יכריזו על חרם על גרמניה ויפעלו בכל מדינה שיש להם את הכוח, מעיראק עד ארצות הברית, אז יכול להיות שתהיה השפעה, כי הגרמנים היו צריכים כסף לבנות את הרייך השלישי, והרבה מאוד כסף יהודי בנה את הרייך השלישי, חלק מהעניין, אבל מצד שני זה הביא לפה את כל תעשיית הלבנים, הנגרות, המכניקה, צייז, למה הבחור ההוא הגיע? חלק מהעניין. לא, הוא היה פליט. אלה שהגיעו, בין 30, הגיעו 60,000 יקים.
כן. נדמה לי. כן. בשנים האלה, מ-33 עד 39. כן, כן. אני אומרת לך, המון היום, אני זוכרת את זה בירושלים, ליפטים, זה ככה הייתי ילדותי, מטפסת על ליפטים, המושג של וקורעת הליפט, את השמלות עם המסמרים. הבן יהודה שטרסה. בן יהודה שטרסה, בדיוק. זה... כן. אבל אני זוכרת את זה מירושלים, אגב, כי בירושלים הגיעו, אני אומרת לך, הבלומנפלדים וכל מיני משפחות כאלה כביכול אינטלקטואליות, הפרופסורים, ואלה הם גם קיבלו ג'ובים באוניברסיטה, חלק מהם. כל רחביה הייתה מלאה, וכל הרופאים. בוודאי. הרופאים שאנחנו גדלנו בירושלים, חצי הרופאים היו יקים. לגמרי. כן. עכשיו, אם את רוצה לחבר את זה רק עם ההשפעה, בוא ניכנס לראש של הערבים, מה הם רואים בשנות ה-30? זרם של יהודים, ובונים מדינה פורחת, וזה מה שמביא את המאורעות בעצם. נכון. אז הכל פה מתקשר. שוב, הבריטים, לנהל אימפריה זה קשה. טוב, נסיים להיום? כן, אני לא... אני שואלת אם אתה צריך להגיע גם אליי, או שבעצם... רק אליי, שמעת שטור. בוא נעשה עוד פגישה. כן. כן, כי את צריכה ללכת היום. אני למועדונים של קורבנות שמקימים לנו עכשיו. גם אני יתום מגיל 9 חודשים מאבי. כן. באמת? ממה הוא מת? הוא סרטן, הוא היה כימאי במכון ויצמן. חיי. זה כל החבר'ה שעבדו עם הפולימרים במחקרים של שנות ה-60. איך קוראים לך? פלג לוי. המחלקה של אהרון קציר. רגע, מי... אוי, שמות זה דבר נורא. רינה פלסר. היה מדען במכון ויצמן, שגם כן מת צעיר, היה כנראה איש מוכשר מאוד. היא הייתה איתי כימאי? אני לא יודעת. הבן שלו הוא צ'לן מאוד מוצלח, בצבי פלסר. אוקיי. אבל אני יודעת שהוא מת. היה גל, בגלל הכל, היה תקופה גם עם החומרים וגם איך שחיו עם זה, אז אבא שלי היה אחד מהם, ואני הייתי אז בן 9 חודשים. אז גדלתי גם משפחה. בן כמה הוא היה? 40. אני הייתי הבן זקונים. אז העניין הזה של אלמנה עם 3 ילדים, אני הייתי השלישי, אני גדלתי בסטטוס הזה של אלמנה עם 3 ילדים, ובארץ ישראל העניין הזה של אלמנה לא של מלחמה זה דרג יותר נמוך, זה קצת יותר קשה. אבל תמיד, וגם כשראיינתי את רות, וזה קרה לי כמה פעמים שאני מדבר עם... תראה, רות יש לה דברים, רות הייתה מאוד צעירה. כן. ומצבם הכלכלי היה קשה כנראה. היא סוחבת. כן. כן. אז תראה, אצלנו, קודם כל, אמא שלי הייתה כנראה אישה חזקה מאוד. הטרגדיה של אבא שלי זעזעה אותה, כי זה שינה לה את כל החיים, היא גם עשתה החלטות כל כך לא נכונות. היה לנו בית גדול בירושלים. המשפחה הייתה מאוד מקובלת, אורחים ומארחים וקונצרטים, וכזה מין בית מאוד פתוח וזה. וכשאבא שלי נהרג, היא אמרה, אני לא חוזרת לבית. וחזרה לרחובות, איפה שהיא גדלה. הבית היה מספיק ארוך כזה, והיה לה שם פינה. אבל כבר לעשות חוג, היא הייתה בת 50 ומשהו, לעשות חוג חברים חדשים, ואחר כך היא עשתה החלטות. אז היו לה יציאות כאלה, היא שנאה את בגין כמובן, שנאה את בן גוריון, היא לא אהבה אותו גם באופי שלו, גם לפני שקרה לה עם הקינג דיוויד, לא אהבה אותו. אבל אני חושבת שאנחנו גדלנו בתקופה של מין עשייה כל כך מרגשת, 46, 7, 8, שאנחנו לא שמנו את עצמנו באמצע. אני אומרת את זה לא, בכל הצניעות. הסתכלנו קדימה, גם שאחי נהרג, לי זה היה אהבת נפשי, אחי, זה היה נורא. אבל איכשהו כל הזמן הייתה עשייה. ואחר כך אני קוראת שיש ארגון קורבנות, והכל גם כסף, פיצויים של קורבנות של זה וקורבנות של זה, זה מזעזע אותי, איך שאנשים מצטלמים בטלוויזיה עוד לפני הקבורה, נכון? כן. נורא. מזעזע אותי. מביאים את האבל, לא עושים, אין אבל, זה פשוט יחסי ציבור. כן.
דברים השתנו, זה מעניין. אבל אנשים, זה השתנו, תראה, הכל הולך, מספרים לך הכל בטלוויזיה היום. אבל כשאני רואה קורבנות, אנשים שאיבדו ילדים, או חיילים, או כל מיני, ותקף הטלוויזיה שם הם כולם מתראיינים, מה זה? אבל זה נכון אנחנו חיינו בתקופה מאוד טובה, עם כל כך הרבה ציפויות. היום אנחנו מדוכאים עד מוות, אבל חוששים. בוא נעשה ככה, כי אני גם הולך, יש להם אירוע בירושלים. טוב. שאני משתתף בו, ונעשה